יודע לאהוב. כתבה ריקי זקן. אני יודע לאהוב עם העיניים. מתבונן בפרפר צבעוני ואוהב אני. אני יודע לאהוב עם האף. מריח פרח ססגוני ואוהב אני. אני יודע לאהוב עם האוזניים. מקשיב ללחן חדשני ואוהב אני. והצלילים נעימים את גופי מניעים. אני יודע לאהוב עם המותניים. אני יודע לאהוב בלב, מביט על חבר מתקרב. שם ידו בתוך ידי. ראשון ולא שני, אוהב.